שלום לכולם. בפרשת השבוע, פרשת שופטים, פרק י"ז, פסוק י"א, אומרת התורה: לא תסור מן הדבר שיגידו לך ימין ושמאל. מפרש רש"י, אפילו אומרים לך על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא ימין, צריך לשמור לכל חכמים. יש מעשה שמובא בספר רבנו האור לציון, שמלמד עד כמה צריך לשמוע לגדולי ישראל, גם כשנראה שההפך הוא הנכון. וכך היה המעשה באישה הרה שהלכה לבדיקה שגרתית אצל הרופא. הרופא שבדק אותה נבעט ואמר לאישה שיש לה מפלצת בבטנה. מה הוא רואה? הוא רואה שמה שלעובר יש 3 רגליים. כמובן שהרופא המליץ לעשות כל שבידם ולדאוג שהעובר הזה לא ישרוד. האישה נחרדה, וכדרכם של בני תורה היא ישר עשתה את דרכה לביתו של מרן הגאון רבי בן ציון אבא שאול זכר צדיק וקדוש לברכה, כשהיא נרעשת ובוכייה. סיפרה לרב את כל מה שנעשה, ואז הרב צחק ואמר: למה רק 3 רגליים? יש שם 4 רגליים, לא צריך לשים לב לדברי הרופא. אז היא אמרה: מה, היא תלד מרבה רגליים? מה זה 4 רגליים? היא אומרת לרב: אבל ככה הרופא אמר. השיב לה הרב: שמעתי מה שאמר הרופא, את באת לשמוע מה אני אומר? אז אני אומר שחלילה לפגוע בעובר. טוב, יצאה האישה מביתו של הרב, ובאמונת חכמים המשיכה את ההיריון, ולאחר תקופת זמן מסוימת היא ילדה בשעה טובה, כמו שאתם כוודאי הבנתם, ילדה תאומים בריאים ושלמים. וזה 4 רגליים שרמז לה הרב. אז אם כן, אצלנו למדים מה גדול מעלתם של השומעים לכל חכמים. כמו שמפרש רש"י, אפילו יאמרו לך על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא ימין, צריך לשמור לחכמים, כי חכמים תמיד יודעים את האמת לאמיתה. ירצו שנתחזק בזה ונזכה תמיד לשמור לחכמים, ואז תמיד נצליח בכל מעשינו ודרכינו. אמן כן יהי רצון. תודה רבה לכולם.